בדור שלנו אדם היה בא אומר טעיתי, היו מרימים אותו, היו מוכלים לו, גאים בו, מודה ועוזב ירוחם. הוא אומר יבוא דור שאם אדם יגיד טעיתי, יגמרו אותו, כי אין מקום לטעויות בדור שבא בו משיח. בן אדם מסכן, בוא אומר לך אני טעיתי, תחילה אני לא אחזור על זה פעם שנייה, ראית הוא הודע, נגמר אותו. הוא אומר בדור שלה, אז כל מי שטעה שהיה מודה והיה עוזב, היה ירוחם, היינו מגדילים אותו, כי היה רחמים, כי היה לתת צ'אנס, כי היה לתת הזדמנות. אנחנו בדור היום שאין הזדמנויות. אם לא תפסת עכשיו, אם טעית, נגמרת. למה? לא ידעו דרכי.